כאן לידכם, ברדיו רומניה הבינלאומי, נמצא רדיו פליזסקו. רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. אני מקווה שתפעילי כדי לעצור את ההחלטות הרעות של האיחוד האירופי נגד ישראל ומקווה כמובן שתפעלי להעברת השגרירות שלכם ושגרירויות נוספות לירושלים. אנו מצפים לכם בירושלים, אמר ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו לראשת ממשלת רומניה ויוריקה דנצ'ילה בפגישתם בירושלים. ראש הממשלה נתניהו מקווה שרומניה תשתמש בנשיאותה במועצת האיחוד האירופי כדי להגן על ישראל מול פעולות האיחוד האירופי שנחשבות כאנטי ישראליות. בנימין נתניהו תיאר את היחסים הבילטרליים כנפלאים ואמר שהם התחזקו בזכות הביקור הזה. מצד שני, נתניהו אמר לראשות ממשלת רומניה שפעולותיה של ישראל נגד הטרור מגינות לא רק על ישראל אלא גם על אירופה. מזכירים שברומניה התרחשה סערה פוליטית בעניין מעבר שגרירותה של רומניה לירושלים. ממשלת רומניה אישרה הצעת החלטה ל... התנעת מהלכים להעברת שגרירות רומניה לירושלים. נשיא רומניה, קלאוס יוהניס מתח ביקורת על אישור התזכיר ואמר כי על בוקרשט לציית להחלטת האיחוד האירופי שלא להעביר את השגרירויות של המדינות החברות בו לירושלים. משרד החוץ ערך ניתוח מעמיק על היתרונות והחסרונות של מעבר פוטנציאלי של שגרירות רומניה ומוסר את הדוח לשלטונות כדי לקבל החלטה בעניין. בזמן הפגישה בשבוע שעבר, ראשת ממשלת רומניה, דנצ'ילה, שוב הביעה אינטרס לחיזוק היחסים עם ישראל בתחומים כמו שיתוף פעולה אסטרטגי, הגנת סייבר, אנרגיה, בריאות, מחקר וחדשנות. למה מצפים אישים שונים בקהילות היהודיות ברומניה מהיחסים בין רומניה לישראל בשנת 2019? יואנה ניטסקבוס, הוכחה עם דוקטור אורל ויינר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. מטבעי אני אופטימי. אך ישנם גם דברים שלא קשורים למבנה שלי האופטימי. צפיתי בתקשורת הרומנית לאחרונה וקיבלתי תיאור מאוד נחמד של הביקור של ראשת ממשלת רומניה, הגברת ויוריקה דן שלה בישראל. ובמיוחד ראיתי תמונות של הפגישה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדבר הזה, שפגישה זו התקיימה עכשיו, היא סימן טוב מאוד. טוב מאוד, כי ממה שאני שומע, הנה תחזית אופטימית ראשונה, קיום פגישה משותפת של שתי הממשלות. זוהי מסורת עכשיו, אמנם הייתה הפסקה קטנה במשך כשנתיים, וכעת ישובו הדברים למסלולם. המפגש התקיים ברומניה. שנית, נדונה במהלך העברת של שגרירות רומניה uh, מתל אביב לירושלים. איננו יודעים פרטים, אבל אני חושד שאם יתקיימו uh, דיונים בנושא, כנראה יבואו כמה צעדים קונקרטיים בעניין, דבר שיעשה אותנו מאושרים, שרומניה תעביר את שגרירותה, בדומה לארצות הברית, אשר העבירה את שגרירותה מתל אביב לירושלים. כמובן שזה יהיה סימן. שוב, טוב מאוד. שלישית, אני חושב שלרגע שאנו דנים בה, יש חשיבות נוספת. רומניה מחזיקה בתפקיד הנשיאות התורנית במועצת האיחוד האירופי, ובין uh, הנאומים ששמעתי בפגישה החגיגית שהתקיימה ביום העברת הנשיאות בבניין האתנאום הרומני היו דברים מאוד מעניינים, חיובים, שנחוצים באיחוד האירופי כיום. זהו סימן מעודד. סומכים על שיתוף הפעולה בין ישראל לרומניה, כדי שהחלטות בעניין ישראל... תהיינה שונות קצת מהאלה של התקופה האחרונה. לכן אני אופטימי. ובכל הידוע לי, מחויבויותיה של רומניה מיושמות. אז יש סימנים אופטימיים. כמובן, מבחינתנו, הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, אנו מסוגלים לבצע פרויקטים חדשים כל הזמן. היום ביקרה אצלי סופרת ושחקנית לא יהודייה, שיש לה פרויקט מאוד נחמד בשם שלום ישראל, אשר אנו תומכים בו בלב שלם. יש לנו גם פרויקט לטיעול בארץ עבור אנשים... אנשים שעדיין לא הגיעו לישראל. נראה. אני בן אדם שמאמין בכוח האלוהי, עם הכוח האלוהי וכוח האנשים לעבוד יחד לעתיד טוב יותר. אני מקווה שהיחסים בין רומניה לישראל יכירו עוד פסגות. אנחנו פתוחים ואנו מבינים כמה טוב לחיות בתקופה שבה ישראל ורומניה מושיטות ידיים זו לזו ויממשו פרויקטים גדולים בעתיד. ראשת ממשלת רומניה ויריקה דנצ'ילה השתתפה בטקס רשמי מוקדש לציון יום הבינלאומי להנצחת קורבנות השואה שהתקיים בפרלמנט האירופי בבריסל. הטקס אורגן על ידי הקונגרס היהודי האירופי בחסותו של נשיא הפרלמנט האירופי אנטוניו טז'אני ביום רביעי, 23 בינואר. בטקס השתתפו נציגים בכירים בפרלמנט האירופי ואישים מהקהילות היהודיות באירופה ומכל העולם. ראשת ממשלת רומניה הנציחה את זיכרון קורבנות השואה והדגישה את הצורך לחזק מאמצים המשותפים של הגורמים האירופאיים והבינלאומיים להילחם באנטישמיות ובהתפשטות כל צורה של אפליה. דנשילה הציגה את החשיבות שממשלת רומניה מעניקה לנקיטת צעדים נגד גזענות, חוסר סובלנות, שנאת זרים ו... דברי שנאה כחלק אינטגרלי מהתוכנית של רומניה בזמן נשיאותה במועצת האיחוד האירופי. ראשת הממשלה הבליטה את הפעולות שננקטו במאבק נגד האנטישמיות, פעולות שממקמות את רומניה על עמדה של מנהיגה באזור מבחינה זו.